חביבית, אני עומד כאן היום, רגע לפני, המסע החשוב והארוך בחיינו. מתרגש להושיט לך יד, ושיחדיו נצא לדרך משותפת להקמת משפחתנו. אני רוצה לבקש סליחה על כל שנייה שגרמתי או אגרום לך להרגיש פחות ממלכה. אני רוצה לומר לך תודה על מי שאת בשבילי ועל החללים הריקים שאת ממלאת בתוכי. תודה על השחרור והחופש, על השקט הפנימי והאושר שאני חש שאת לצידי. אני מרגישה ויודעת שאתה נשמתי התאומה. כאילו כל חיי הכרתי אותך, כאילו תמיד היית שם. אתה האהוב שלי, החבר הטוב שלי, המתנה של חיי. אני אוהבת את הצניעות שבך, את הרוגע והנתינה שלך לעולם. אנחנו כבר הרבה שנים ביחד, בשנים האלה גדלנו, צמחנו והתבגרנו. תמיד היינו שם אחד בשביל השני. אני מאחלת לנו שנמשיך, שפשוט נמשיך. לצחוק, להשתולל, לטייל, ליצור ולהרגיש. חתיך הורס ומתוק אמיתי. אתה מעצבן אותי ואתה גם מצחיק אותי וגורם לי לאהוב את עצמי ואותך ותמיד.